פרשת השבוע, פרשת דברים, חומש חדש שמכיל בו הרבה דברים יפים. אנחנו נמצאים בשבוע שלפני תשעה באב, וכל המתאבל על ירושלים זוכה ורואה בשמחתה. כדי לזכות בשמחה של בניין ירושלים צריך להיזהר בדיני האבילות ומנהגי האבילות. ביום תשעה באב במנחה נולד המשיח. מטעם זה נהגו בכמה קהילות בעולם שאחרי הסהריים קמים לנקות את הבית, לטטות, לסדר את הכלים, לסדר את המיטות, אבל לא מעבר מאשר סידור הבית. יש מקומות שנהגו לרחוץ את הראש שלהם, לחפוף, ואת זה מנעו הראשונים, המאירי והמחתם ועוד כמה ראשונים. אבל, וככה מרן אמר בבית יוסף בסוף סימן תקנד, שהשתקע הדבר ולא יאמר שנוגעים במים ביום תשעה באב. הרי בהלכה היא אפילו להושיט אצבעו במים בתשעה באב לתענוג אסור, כל שכן יתרחץ ודאי שאסור. אלא העניין הוא צריך להיזהר ולשמור, אך ורק להיזהר בענייני ניקיון הבית, בשביל שלא יתייאשו מהגאולה. ובשביל כדי שלא יתיישו מהגאולה, התירו להם. אבל לרחוץ בשום פנים ואופן לא. בכל סיני שהיה לפני 50 שנה, פרסמו את ההלכות האלה, לא הביאו את דברי מרן בית יוסף שאסר את הרחיצה עד היום. אבל כמדומה לי בחזון עובדיה החדש, על תעניון, כתוב שם שהזכיר אותו ואמר, המנהג הוא שלא רחצים. וככה ראוי להיות, כדי שיתקיים בהם ובנו, כל המתאבל על ירושלים, זוכה ורואה בשמחתה. שבת שלום ומבורך.